שלום תלמידים ותלמידות יקרים, אנחנו בשיעור נוסף ממשנה, והיום אנחנו נלמד מסכת סוכה, פרק ג' משנה י' ג'. והנושא שלנו היום זה קיום מצוות ארבעת המינים, כשיום טוב ראשון של חג חל בשבת. למה זה בעיה? ומה כל כך מסובך? בואו ונתחיל. אז אומרת המשנה דבר כזה, יום טוב הראשון של חג, נשים לכם לייזר, יום טוב הראשון של החג, שחל להיות בשבת, שזה בעצם מה שאמרנו. עכשיו שימו לב שכתוב כאן חג, אנחנו יודעים שכל פעם שכתוב חג, הכוונה חג סוכות. יום טוב הראשון של החג שחל להיות בשבת, כל העם מוליכין את לולוון לבית הכנסת. מתי? בערב שבת, למחרת משכימין ובאין, כל אחד ואחד מכיר את שלו ונוטלו. מפני שאמרו חכמים, אין אדם יוצא ידי חובתו ביום טוב הראשון של החג בלולבו של חברו. ושאר ימות החג אדם יוצא ידי חובתו בלולבו של חברו. אוקיי, אז כדי ללמוד את המשנה הזאת, מה שאנחנו נעשה בעצם, אנחנו נפרק אותה לגורמים. אוקיי? בואו נתחיל. אז הדין הראשון במשנה אומר כך, יום טוב הראשון של החג, וכבר אמרנו שזה חג סוכות, אז היום טוב הראשון של סוכות, שחל להיות בשבת, כל העם מוליכין את לולוויהן לבית הכנסת. לא כתוב פה מתי, ואני אגלה לכם שזה כבר בערב חג, זאת אומרת ביום שישי, בערב שבת. אוקיי, אז הנה יש פה כאן יומן, ואתם רואים שיום טוב ראשון, חג ראשון של חג סוכות, חל בשבת. אוקיי? עכשיו, צריך להבין משהו, לפני שנמשיך הלאה. צריך להבין משהו. בזמן שבית המקדש היה קיים, נטלו ארבעת המינים רק ביום טוב ראשון של חג. אוקיי? כי כשאני למדתי את המשנה הזאת, אמרתי רגע אחד. מה הבעיה? אני לא מבין. הרי בכלל בשבת, אם יום טוב ראשון של חג חל בשבת, לא נוטלים ארבעת המינים, כמו שהיה השנה. השנה תשפ"א, יום טוב ראשון של חג היה בשבת, ופשוט לא נטלנו ארבעת המינים, נטלנו ביום שני, זאת אומרת ביום שני של חג, שזה היה יום ראשון. אז אני לא מבין מה הבעיה, מה המשנה אומרת. בכלל לא מוליכין את הלולבים לבית הכנסת, לא נוטלים ארבעת המינים ביום טוב ראשון של חג. זו השאלה ששאלתי את עצמי מיד כשקראתי את המשנה הזאת. ואז נזכרתי שהמשנה הזאת מדברת על תקופה של בית שבית המקדש. בזמן שבית המקדש היה קיים, למדנו את זה כבר הרי, שבזמן שבית המקדש היה קיים, נטלו ארבעת המינים רק ביום טוב הראשון של חג. בשאר הימים לא נטלו ארבעת המינים, אלא אם כן הייתם ב... נכון? בבית המקדש. רק בבית המקדש נטלו שבוע שלם, ראינו גם סרטון, שהוא בוחד שבית המקדש, וזה שיעור קודם. אז אנחנו רואים שבעצם המשנה הזאת מדברת על תקופה של בית המקדש היה קיים. ואז באמת שבית המקדש היה קיים ונטלו רק ביום טוב ראשון של חג ארבעת המינים, אז כמובן שגם אם יום טוב ראשון של חג היה חל בשבת, עדיין היו נוטלים ארבעת המינים. אוקיי? אז זה חשוב להבין, כי זה לא כתוב במפורש במשנה. זה ידע קודם שצריך להיות לנו, כמו שכבר יש לנו אני מאמין, אבל בכל זאת. יופי. אז אומרת המשנה שאתה לא יכול ללכת, לצאת מהבית שלך עם ארבעת המינים ביד, וללכת איתם לבית הכנסת בשבת. בחג אנחנו עושים את זה. נכון? אם חג חל ביום חול, לוקחים את ארבעת המינים מהבית, אין שום בעיה. אבל בשבת אי אפשר. אז זה מגיע מהסיבה שבעצם אסור להוציא מרשות לרשות בשבת. את זה, מי שרוצה, אם המורה רוצה עכשיו לעצור ולשים את זה, ולהשלים יחד עם הכיתה אפשר, אני גם אצרף את המצגת לסרטון, כך שאפשר לפתוח את זה גם אחרי השיעור ולעשות את הפעילויות שיש פה במצגת יחד עם הכיתה. אני בינתיים מדלג. אז בואו נראה רגע ונלמד מה זה איסור הוצאה מרשות לרשות בשבת. אחת מ-39 המלאכות האסורות בשבת היא מלאכת הוצאה. אסור להוציא חפץ מרשות היחיד, כמו בית, לרשות הרבים, כמו רחוב, וכן להפך. אוקיי? ההוצאה, אסור להוציא חפץ מהבית לרחוב. אנחנו היום יוצאים חופשי כי יש לנו עירוב. אבל בזמן המשנה לא היה עירוב, אוקיי? או שלפחות לא היו סומכים על זה, או במקומות שאין עירוב, בקיצור. לא היה כמו היום בכל עיר עירוב. בסדר? זה יש כיום, פעם לא היה ככה. ולכן אנשים לא היו מוצאים שום דבר, לא סידור, לא כלום. דרך אגב, אתם רואות בטח, ואתם רואים בטח אנשים שהולכים מהבית שלהם, אם אתה נית עליהם בשבת לבית הכנסת. למה רק בשבת ולא ביום רגיל? אני חושב שהמקור לזה הוא מאיסור הוצאה. אסור לקחת ביד משהו מהבית לבית הכנסת, אבל ללבוש אותו מותר, ולכן אנשים נוהגים כבר מאז ללבוש את הטלית ולצאת איתה על הגוף לבית הכנסת, וכך לא מוציאים מרשות לרשות. אז זה העניין הראשון, אסור להוציא חפץ מהבית לרחוב או מהרחוב לבית. וארבעת המינים כמובן זה חפץ, וגם אותו אסור להוציא,
מהבית לרחוב. אז מה עושים? אז בואו נמשיך לקרוא. לעניין מלאכת הוצאה בשבת, רשות הרבים הכוונה שטח ציבורי, פתוח, שרוחבו לפחות 8 מטרים, ועוברים בו ביום 600 אלף איש. אוקיי? 8 מטרים אומרים. אוקיי. בקיצור, זה ההגדרה של שטח ציבורי של רשות הרבים. לעומת זאת, ביום טוב שחל בשאר ימות השבוע, מותר להוציא מרשות לרשות, וזה כבר אמרנו. בזמן שבית המקדש היה קיים, היו נוטלים לולב מחוץ למקדש רק ביום הראשון של חג הסוכות. ואפילו אם יום זה חל בשבת, כמו שאמרנו, מכיוון שאסור להעביר בשבת את ארבעת המינים דרך רשות הרבים, היו מביאים אותם לבית הכנסת כבר ביום שישי, כמו שאמרנו, בערב שבת. אז נסכם. את הדין הראשון במשנה, אסור להוציא בשבת את ארבעת המינים מהבית לרחוב ואחר כך מהרחוב לבית הכנסת, ולכן מה שעושים, אנחנו כבר בערב שבת שמים את זה בבית הכנסת. ואם שאלנו למה בכלל אנחנו מוציאים בשבת, הרי לא נטלים בשבת, אז אנחנו מדברים בזמן שבית המקדש היה קיים, שנטלו רק ביום טוב הראשון של חג, גם בשבת. כיום באמת לא עושים את זה. אז אנחנו ממשיכים לחלק הבא במשנה. אם המורה רוצה לעצור ולעשות את זה עכשיו עם הבנות אפשר, אם לא אפשר גם בסוף השיעור, כי אני מצרף את המצגת הזו בתיאור הסרטון למטה. אומר פה האיש הזה, איך אוכל להביא מחר את הלולב לבית הכנסת? הרי אסור להוציא את ארבעת המינים בשבת. עונה לו יוסף, כבר הכנת את כל הדברים לכבוד שבת? אז באמת הוא צריך, היינו במשנה וכתבו מה הפתרון לבעיה של יוסף, אפשר לקיים פה דיון עם הכיתה, אנחנו כמובן כבר ענינו על השאלה, אז אין בעיה, ממשיכים הלאה למדין הבא. דין נוסף במשנה, למחורת, זה כבר ביום החג, משכימין ובאין. כל אחד ואחד מכיר את שלו ונוטלו. אז יש פה דין נוסף, שמגיעים לבית הכנסת ביום שבת, צריך שכל אחד ואחד יכיר את שלו. אוקיי? שהוא יכיר ויזהה את הלולב שלו, שהוא קנה מכספו, ואז אותו הוא נוטל. אותו עליו הוא מברך ומנענע. מה הקטע פה? אוקיי, אז פה אפשר כמובן לעשות גם את הפעילות הזאת במשנה, לעצור את הסרטון, אפשר גם אחר כך, כמו שאמרנו. הטעם, מפני שאמרו חכמים. אוקיי, יש לנו פה מפני, שזה אומר לנו, הנה עכשיו אני מסביר לכם מה הטעם. וזוכרות את השאלה ששאלנו? כל אחד ואחד מכיר את שלו, ונוטלו. למה צריך שהוא יכיר דווקא את שלו? מפני שאמרו חכמים, אין אדם יוצא ידי חובתו ביום טוב הראשון של החג, בלולבו של חברו. כמו שאמרנו, יום טוב הראשון של חג, גם היום וגם בתקופת המשנה, זה מצווה מהתורה. בבית המקדש, המצווה הייתה שבעה ימים, למדנו את זה משנה קודמת. כיום, גם כיום, המצווה מהתורה היא רק ביום הראשון, כל שאר הימים זה מדרבנן. אז לא משנה אם אנחנו בתקופת בית המקדש או לא, ביום טוב הראשון של החג, אנחנו, אם אנחנו רוצים לקיים את המצווה, צריך שיהיה לנו את הלולב שלנו, ולא יוצאים ידי חובה בלולבו של חברו. לצאת ידי חובה, הכוונה לקיים את המצווה. בקיצור, אנחנו צריכים דווקא לטול את הלולב שלנו, אז מה נעשה, אומרת המשנה? אנחנו צריכים לדאוג שאנחנו נכיר את שלנו. בסדר? איך עושים את זה? תעשה איזשהו סימן, תעשה היכר, שכל אחד ואחד יעשה היכר ויזהה את הלולב שהוא קנה. אוקיי, אז פה אפשר לעצור מי שרוצה, אם המורה רוצה, מה אסביר למילים יוצא ידי חובתו? כמובן שדיברנו על זה כבר. כמובן מקיים את המצווה. וגם פה אפשר לעצור. אוקיי, אנחנו ממשיכים. ושאר ימות החג, אדם יוצא ידי חובתו בדולבו של חברו. שאר ימות החג, בגלל שזה כבר לא מדאורייתא למדרבנן, אנחנו מדברים לא בבית המקדש, אז מדרבנן אז אפשר להקל, ובן אדם יכול לקחת את הלולב גם מחבר שלו. לולב הכוונה לכל ארבעת המינים. פשוט הלולב הוא הכי בולט, אז קוראים לזה לולב. עכשיו, אותו הדין גם, סתם, אם אנחנו כבר מדברים על העניין הזה של שאר ימות החג, אם בן אדם היה לו פתאום יפה, ולפני שהוא ברך ביום הראשון של החג, הפתאום נפסל, הוא לא יכול לקיים את המצווה, כי האתרוג חסר. אבל בשאר הימים, גם אם הפתאום נפל לו, הוא יכול לקיים את המצווה כיום בימינו, אוקיי? בגלל שששת הימים הם מדרבנן, ולכן הם פחות חמורים, ששת הימים האחרונים של החג. רק היום הראשון הוא חמור כי הוא מהתורה, וששת הימים מדרבנן. אוקיי, בואו נקרא פה. סבא, למה אי אפשר לטול בחג הראשון ארבעה מינים של אדם אחר? הרי יש מצוות שכן ניתן לקיים אותן גם אם אין של מישהו אחר, כמו לבקש תלית מחבר. אז עכשיו אנחנו בעצם נבין מה המקור לדין שאמרו חכמים שצריך שבן אדם ייקח את שלו. עונה לו הסבא, כתוב בתורה, ולקחתם לכם ביום הראשון,
פרי עץ הדר, כפות תמרים, וענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. מהמילה לכם שבפסוק, למדו חכמים שביום הראשון של החג, אדם צריך ליטול ארבעה מינים השייכים דווקא לו, ולא לאדם אחר. אוקיי? ביום הראשון כתוב שצריך לקחת לכם, לכם הכוונה מי שלכם. אתם צריכים לרכוש את זה בכספכם, ואם לא עשיתם את זה, אז אתם לא יכולים לקיים את המצווה. אוקיי, את זה אם המורה רוצה אפשר לעצור, כי אנחנו ענינו על זה הרגע, לעצור ולענות עם הבנות על שתי השאלות האלה, אם לא אז בסוף, כמו שאמרנו. אם ביום הראשון האדם חייב ליטול לולב ששייך לו, מה יעשה האדם שאין לו לולב? כשהייתי ילדה קטנה בחוץ לארץ, זה האמא מספרת, היה רק סט אחד של ארבעת המינים בכל בית הכנסת, ותדעו לכם שבאירופה לדוגמה ובמדינות אחרות היה מאוד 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 קשה להשיג, בעיקר את רוג, אבל את ארבעת המינים היה מאוד קשה להשיג, ולקהילה שלמה היה רק סט אחד, שכולם בתור, כל אחד בתור עשה את זה. אז זה לא מסתדר, אמרנו שצריך שיש שלכם. אומר הסבא, בגמרא מסופר על תנאים ששטו באונייה, והיה להם רק סט אחד של ארבעת המינים, וכולם ברכו עליו ביום הראשון. איך זה יכול להיות? פשוט מאוד. מי שהסט היה שלו, ברך עליו, ואז נתן אותו במתנה לחברו. כך הלולב היה שייך לחבר, והחבר היה יכול לברך עליו. לאחר שברך נתן את הלולב במתנה לחבר אחר, כך גם החבר השלישי ברך וכן הלאה. זאת אומרת שבעצם נתנו במתנה כל פעם, וברגע שזה במתנה, אז כמובן שזה שלו וזה בסדר. עכשיו סתם דיון שאפשר לקיים בכיתה אם המורה רוצה, אם לא תחשבו לבד. אם אני נותן במתנה, אז הטריק הזה מצוין, אז אפשר גם לעשות את זה בלכתחילה. נכון? שכל אחד ייתן במתנה. נקנה את רוג מהודר, כל אחד ישים כסף, נקנה את רוג, וכל פעם זה יהיה במתנה של מישהו אחר. מה אתן אומרות? האם זה רעיון טוב? אשמח אם תנהל את הדיון הזה. אולי נדבר עליו בסוף, על הפתרון, אבל באמת זה דיון מאוד מעניין. נמשיך הלאה. אז בואו עכשיו, אחרי שלמדנו את המשנה, נקרא את כל המשנה, ואתם בעצם, אחרי שאנחנו נקרא, אתם תבינו ותזכרו בכל מה שלמדנו, ותראו שאתן מבינות הכל מצוין. יום טוב הראשון של החג, שחל להיות בשבת. כל העם מוליכין את לולביהן לבית הכנסת, כבר אמרנו בערב חג. למחרת, משכימין ובאים, כל אחד ואחד מכיר את שלו, ונוטלו. מפני שאמרו חכמים, אין אדם יוצא ידי חובתו ביום טוב הראשון של החג בלולבו של חברו. ושאר ימות החג, אדם יוצא ידי חובתו בלולבו של חברו. אז אני בטוח שאתם כבר מבינים את המשנה מצוין, וזה רק סיכום, ובעצם עכשיו מה שנשאר זה סיכום למחברת, ושוב אני אומר, אם המורה בוחרת לעשות את הפעילויות שמשולבות פה במצגת, אחר כך עם הכיתה, אני שם קישור למצגת הזאת גם בתיאור הסרטון, אז מה שאתם תבחרו. תודה רבה שלמדתם איתי, היה לי כיף, ואני מקווה שגם לכן, ואת זה רק בבקשה להעתיק למחברת, יש פה סיכום של שלושת הדינים שלמדנו, שבעצם שניהם זה דינים, וזה הטעם, סליחה, וזה הטעם. אז שיהיה לכם המשך יום נהדר, תודה רבה לכם על ההקשבה, ולהתראות.